אישי נשיא המדינה שמעון פרס, חבריי לפאנל, סגן ראש הממשלה שר אלי ישי, ראש האופוזיציה ציפי לבני, אטילה, יושב ראש הסוכנות נתן שרנסקי, אורחים ומשתתפים. במרכז החזון שלי, שלנו, גם ל-2020, אבל זה נכון גם ל-2010 וגם ל-2030, עומד נושא השלום. הכל נובע ממנו והכל מגיע בסופו של דבר אליו. כלכלה ושיתוף פעולה אזורי, ביטחון במובן היותר עמוק שלו והחינוך. כל אחד מהם הוא יסוד ותנאי הכרחי כדי להגיע לשלום אמת, וכל אחד מהנושאים האלה הוא דבר שאי אפשר לממש אותו במלואו ולהגיע איתו אל האזרחים ואל הווייתה של המדינה מבלי שתסתרר פה מציאות של שלום אמת. אין לנו שום אשליות פה, לא צפון אמריקה ולא מערב אירופה, לאזור שאין בו חסד לחלשים, ולא תהיה הזדמנות שנייה למי שלא יוכל להגן על עצמו, אבל אנחנו חזקים ומסוגלים להגן על עצמנו, ומעמדה של כוח, של ביטחון עצמי, עם עיניים פקוחות, עם יד אחת, עם אצבע על שמועת ההדק, אנחנו יכולים להושיט את היד השנייה לשלום ולחפש אותו בעקביות, בעקשנות ובכוח עד שיהיה לנו שלום עם כל השכנים, גם עם פלסטינאים, גם עם הסורים וגם עם לבנון. מנחם בגין עמד על יד ההגה בהכרעה לשלום עם מצרים. אתה שמעון לצידו של יצחק שנרצח בגין המאבק שלכם על השלום, המשכתם באומץ, בנחרצות, לא פעם נגד הזרם, נגד צעקות פה באולם הזה ובמקומות בכל הארץ, המשכתם בלי להירתע עד שהגעתם לאן שהיה אפשר, עד כמה שהיה אפשר להגיע. וראשי ממשלות מאז, ביניהם אנוכי, ניסינו ככל שנוכל, ולאהבתנו לא נוצרו התנאים. אבל גם היום ובכל נקודת זמן בעתיד, זו האחריות העליונה של ממשלה בישראל, זה ניתן להשגה, ואם נפעל נכון זה גם יושג. החזון שלי, החזון שלנו הוא ברור. אני חושב שהוא משותף לכולנו, או כמעט לכולנו, מקצה לקצה של המפה הפוליטית. מדינה יהודית, ציונית, דמוקרטית, חזקה, בוטחת בעצמה, חיה בשלום עם שכניה, בשורה הראשונה של מדינות מובילות בעולם בכל תחומי החיים, בחינוך, במדע, בטכנולוגיה, בתרבות, בתשתיות, באיכות חיים, בסופו של דבר גם ברמת חיים. ארץ שצעיריה רוצים לחיות בה מבחירה, למרות שהם יכולים ליפול על הרגליים בכל מקום בעולם, ושצעירים יהודים בכל פינה ברחבי העולם גאים בזיקה אליה. ישראל שתרכז אליה 9 או 10 מיליון יהודים, את רובו של העם היהודי, כמרכז חיים ומרכז תרבות ומרכז כובד ליהודים, ושלא יהודים יזכו בה ליחס הוגן, שוויוני, מכובד ומכבד, ברוח מגילת העצמאות. מדינה שיש בה כלכלה חופשית וצומחת לצד חברה סולידרית וחזקה, חברה שבמרכז ערכיה כבוד האדם, במרכז הווייתה דרישת מתן הזדמנות לכל אזרח למצות את הפוטנציאל שנתן לו אלוהים, ודרישת אחריות מכל אזרח, מכל קבוצה, מכל קהילה, והשתתפות בנסיעה בעול. ישראל שבה ילדים חשים בטוחים בחצר בית הספר, אזרחים חשים בטוחים כשהם ברחוב או על הכבישים, ונשים חשות בטוחות בתוך דלת אמות של ביתן, שבה הכלל דסני אלך לחברך לא תעביד הוא מציאות חיים. חברת מופת שעליה חלמו האבות המייסדים, עליה חלמו ולחמו דורות של חללי מערכות ישראל, וישראל שתהיה ראויה לחלומם, לקורבנם ולחיינו אנחנו כאן. ואין חזון ייפרע עם, וחזון הוא באמת מקור השראה, והגדולים שבמעשים, כמו שאמר הרצל, יסודם אכן בחלום. אבל חזון לבדו לא יספיק. מקופלת בתוכו הסכנה שהמראה על כנפיו,
תנתק מנהיגים, בעיקר דברנים, מהמציאות. וידועה האמרה שאם אתה מרים את ראשך גבוה מספיק ושם את המבט איפה שהראש, גם רכס ההימלאיה הוא לא יכול לחשב למכשול, אבל אם תנסה עם ההסתכלות הזאת להתחיל ללכת, אתה יכול למעוד על האבן שנמצאת מיד למרגלותיך. כדי להגיע אל 2020 כמו שצריך, דרושים לנו מנהיגות, כושר הכרעה וחוכמת המעשה היום, לא ב-2020. ולפנינו יש שורה של אתגרים מיידיים, ואני רוצה לגעת בזמן שנותר בכמה מהם. באיראן שמענו היום על הסכם ההעשרה. ההסכם הזה, אם הוא בכלל יחתם, הוא ישיג לאחור את צבירת החומר המואשר ברמה נמוכה באיראן בערך שנה אחורנית. אבל עלייה וקוץ בה, אם לא מפסיקים את ההעשרה, אז התוצאה היחידה הנותרת היא שאיראן קיבלה לגיטימציה להעשיר על אדמתה למטרות אזרחיות בניגוד מובהק לכוונתם של הגורמים שעומדים מולה ולהבנתנו את תוכניתם האמיתית להגיע ליכולת גרעינית. ולכן אני חוזר גם כאן ואומר, נדרשת הפסקת העשרה באיראן, לא רק הוצאת החומר המואשר כדי לבנות ממנו את העמותות דלק, ודרוש זמן קצר ומוגבל לאנגייג'מנט, אנחנו לא בפוזיציה לומר לאמריקאים אם צריך אותה או לא, וסנקציות חריפות מיידיות, בלי אשליות, עם עיניים פקוחות, ועם שמירת העיקרון שאנחנו ממליצים עליו לכל השחקנים, לא להוריד בשום מצב, שום אופציה מהשולחן. לגבי לבנון, מאז 2006 יש לנו שם הרתעה, שהיא חזקה והיא עדיין חזקה, אבל כמות הרקטות גדלה פי שלוש, יש שם מעל 40 אלף רקטות שמכסות את רוב המדינה, וצריך להבין, הרקטות זה נשק טרור, הוא כל כך לא מדויק שאי אפשר להשתמש בו לשום מטרה צבאית, זה רק לטרור כנגד אזרחים. והדבר הזה מצטבר, במדינה שהיא חברה באום, מספקות את זה סוריה ולפעמים איראן, ואני אומר, המצב שמה הוא כרגע שקט מכוח הרתעה, אבל אני חוזר ומבהיר, ישראל רואה בחומרה את עצם צבירת הרקטות וכל ניסיון להכניס ללבנון מערכות שמפרות את האיזון שקיים שם היום. נקודה שלישית מתחום אחר זה פיצול היועץ המשפטי. נושא שנשמע מרוחק לאורחים מבחוץ הוא חשוב מאוד למדינת ישראל. עמדתי בראש הממשלה כאשר דנו בעניין הזה, וועדת שמגר הגישה את המלצותיה. אני לא אוהב את הפיצול, בטח לא את הפיצול לשלושה, אבל הצעתי לממשלה, ואני חושב שזה חשוב, שתוקם ועדה ציבורית שדדון בזה, זה מסוג הדברים שעליו לא מקבלים החלטות כלאחר יד. והנקודה האחרונה זה התהליך המדיני. אנחנו בנקודה עדינה, חיוני שאנחנו ניכנס בהקדם למסע ומתן ממשי על הסכם שלום עם הפלסטינאים, מסע ומתן שמטרתו, תכליתו, להגיע להסכם שיביא לסיום הסכסוך וסיום התביעות הדדיות באמצעות כינונה של מדינה פלסטינאית לצד מדינת ישראל, באופן שההסכם הזה יסיים את מצב השליטה שלנו בעם אחר שהחל ב-67. חיוני להגיע אל המסע ומתן הזה גם אם בתנאים לא מושלמים, וגם אם בדרך אל הכניסה למסע ומתן, צריך לקבל החלטות קשות, עוד בדרך לכניסה. זה נכון לגבינו, ואני אומר בזהירות המתחייבת, זה נכון גם לפלסטינאים ואפילו לאמריקאים. לסיכום, 2020 זה קצת רחוק, נדמה לי שכבר 2017 היינו יכולים לקבוע את היעד, זה 50 שנה למלחמת ששת הימים, ואחרי 50 שנה מותר לנו לסכם ולראות שישראל תהיה אחרת כבר אז. שמעון, אתה תהיה אז בעיצומה של הקדנציה השנייה, אבל המשימה היא לפנינו ובידינו, ואם אנחנו נשלב ידיים יחד, נתעלה על קטנוניות וחולשות אנוש שישנן אפילו בתוכנו, אנחנו יחד ננצח ויחד נוכל
לכל אתגר. השם ייתן עוז לעמו, השם יברך את עמו בשלום. נתן, זה היה בשבילך.